בוקר טוב, רבותיי, אנחנו מתקדמים בזריזות לעבר הגאולה האמיתית והשלמה. והנה אנחנו נמצאים בעמוד קכ"ד בשלהי אות ו', ולמדנו, בואו נתחיל פה מהתיווך. למדנו את הפירוש של, בעצם יש לנו את הפירוש של הפשוט, של איכה ישבה בדד העיר בת ים. תסתכל לאיפה הידרדרנו, לאיפה ירדנו, מה היינו ולאיפה הגענו. ויש את האופן החסידי, כפי שאדמו"ר הצמח צדק מסביר את זה ברשימס שלו עליכו, שזה הולך הכל בכלל, מה אתה מדבר, יוש, ובודות זה הולך על המדרגה של עתיק, על מדרגות נפלאות, והדרגה הזאת של בודות היא בבחינת יושבו, צריך לסיישבס, ואיך, ובאופן שזה ממלא את כל הסדר השתלשלות, ובאופן של התלבשות. אומר, והרבי הסביר פה את העבודה של קבול הסייל. והנה בואו נתחיל בשורה השנייה של עמוד קכ"ד באמצע השורה, ובזה יובן תיווך בית הפירושים באיכה ישבה בדד. פירוש הפשוט הוא פירוש הצמח צדק, שקאי על העילוי, הפירוש של הצמח צדק קאי על העילוי והגילוי דבחינס בודות. איך להגיע לבודות, איך מגיעים? זה ככה, בודות זה המקום הכי מסכן מצד אחד. בודות זה שבט בדד. אם מי שאומר שם אתה מגיע למסתכל בזה, הרי כל רואי האזילוע, זה מין כזה, זה ארוע כל עוברי דרך כזה, זה מין זה כמו פינה אפלה על כביש ראשי, איזה קרן רחוב שכולם שם, שכולם עושים את צרכיהם שם, כל רואיה, כולם מזלזלים בה, כל אלה זה אומללות, זה הבדד הזה, זה פשוט מאוד כולם, זה בדד, כן? כמו טוב, יש הרבה פירושים כאלה, שאותו עניין זה עוד, יש את כתוב שבמקום שבעלי תשובה עמדים צדיקים גמורים אין לחיים לעמית, זה שבח ומיילה, זה הפשט. זה הפשט, זה שבח ומיילה. על ידוע שבא מישהו בא לבית ישראל וביקש ממנו סטפנדיה, מכיוון שהוא בעל תשובה, ובמקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אין לחיים לעמוד, אז הוא אמר לו, אתה יודע למה? בגלל הריח. אז אתה רואה שיש לך, פה זה הפוך. בודות, הפירוש הפשוט, זה בגלל הריח. והפירוש הפנימי של הצמח צדק, זה בגלל המיילה של הדבר. אם כן, אז בזה יובן תיווך בית הפירושים באיכה ישבה בדד. פירוש הפשוט, פירוש הצמח צדק, שקל העילוי והגילוי דבחינת בדד. כי הגילוי דבחינת בדד שלמעלה מהשתלשלות הוא על ידי העבודה דקבלת עול שבזמן הגלות דווקא כנ"ל. זאת אומרת, בואו ניכנס. בפירוש הפשוט גם כן יש לנו פירושים, יש פירוש הפשוט, אבל יש פירוש הפשוט. זאת אומרת, הפירוש הפשוט זה כפי שאני אמרתי, מה זה? הרוע כל עוברי דרך. זה הגועל נפש של האומות, זה יהודי מסריח. הפירוש הפנימי יותר, אנחנו בלי כלום, ומה יש לי? קבול הסייל. זה מה שנשאר. מה שנשאר זה עבודה עם השיניים, ורק מצד שאני יודע שהאמת איתנו, ואני מתקדם, בלי ההרגשים של הדבר. אז עכשיו בואו ניכנס, ניישב את הפירוש בין שני הפירושים. מכיוון שהעניין של הפירוש הפנימי, זה המשכה של דרגה של גבוה, מעל גבוה, מעל גבוה. והפירוש הפשוט כביכול, זה שמה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה עבודה של בדד. כן, זה עבודה
הייתי אומר גם כן שהעבודה הזאת שבדד, מה פירוש? זה עבודה בלי עובי. כשיש לך רוממות ומוחין והתרגשויות וכל מיני, זה נותן עובי לדבר. ואילו כשזה משודף כזה, מיובש, זה קדימה לעשות. אז העבודה של בדד בעצם תפילין וטלית זה בדיוק אותו דבר. כי שניהם זה בדיוק אותה קבלת עול. ושמירת שבת, ושמחת בחגיך. הכל אותו, זה בדדי. זה הכל, זה נקודה אחת. זה נקודה אחת. אם כן, אז הוא אומר פה, בעצם יש קשר בין שני הפירושים. מכיוון שאיך אני מגיע למדרגה הזאת של העילוי של בדד מכל המקומות, זה קשור עם העבודה של בדד של קבול הסייל. אומר הרבה, כי הגילוי בבחינת בדד שלמעלה משתלשלות הוא על ידי העבודה בקבלת עול, שבזמן הגלות דווקא כנ"ל. כן, כי אמרנו לכל אורך הדרך, אמרנו במאמר, שכשמגיעים בשביל להגיע למדרגה יותר נעלית, מתנתרא גלות מצרים, עוד גלות, בית שלישי, צריך להיות גלות של זהו, את הגלות הארוכה הזאת. כן, הרב אמר לנו מקודם, שבזה מובן גודל האריכות של הגלות, אבל בוא נאמר ככה, שהמקום, הרב אמר בזה מובן גודל האריכות של הגלות, עד תשל"א היה מובן גודל האריכות של הגלות. אחרי זה כבר הרב אמר שגם זה כבר לא מובן, כן? וזה כבר הקדוש ברוך הוא צריך לתרץ. הוא מתחיל קצת מיותר. כן, זה סלסולים. וזהו, איכה ישבה בדד, איכה לשון תמיהה ופליאה, שיבוא מרבתי עם, עוממות ורבתי בזה, כן, ככה נראה לי שצריך לקרוא. בדרגה כזאת של עוממות, ולא סתם עוממות, רבתי בעוממות, רבתי בזה, סופר עוממות. לבדד שלמעלה מהשתלשלות ובאופן, זה לא סתם, זה לא באופן של נצנוצים כאלה פזפוזים, אלא באופן דיושבו. הוא עניין של פליאה, זה פילי פלאים, איך זה יכול להגיע כזה דבר? ובסוגריים אומר הרבי. אז רגע, אנחנו יישבנו את שני הפירושים, יופי, אנחנו בסדר. עכשיו מוסיף הרבי ועוד יש לומר שהגילוי וההתיישבות לבחינת בדד שלמעלה מהשתלשלות, הרי זה שלא על פי השתלשלות. זה בהשתלשלות, ודאי. אנחנו הדגשנו שזה מגיע לתוך היוד ולתוך הכו. כן, אמרנו, זה צריך להגיע לתוך היוד ולתוך הכו גם כן. לעשר ספירס זה למלכוס. כן, אבל נכון, בסדר של השתלשלות, אבל אתה מבין שזה לא עניין השתלשלותי הדבר הזה. זה בא, מתלבש בתוך סדר השתלשלות, ודווקא ככה, וככה זה גילוי אליקוס. כן, אבל זה פילי פלאים. כן, זה פילי פלאים, זה להלביש, אני יודע מה, נשמה של בן אדם בחתולה. וזה יהיה באופן של התיישבות. באופן של התיישבות. זה מה שאומר פה הרב. לא, צריך מאוד להיזהר, כי הוא אומר, הרי זה שלא על פי השתלשלות. זה לא, כן, זה כמו, אתה יודע, מישהו חולה, אומרים, שיהיה לך נס למיילו מן הטבע, כן, אבל בטבע שזה יהיה. אבל שזה יהיה בטבע. שזה יבוא, ועם התרופות, ועם זה, וכן, ושזה יהיה. לא מפוצץ, לא שובר. זה לא למעלה, בטח שזה למעלה מהטבע. אבל שזה יבוא בטבע. שיקרה טוב. כן, שזה יהיה ביסיישמס. זה כל בדבר מלכוס שם של קיירח, אז אומר עם הפרחים, עם הציצים, עם הניצנים, עם כל הדברים. הכל היה, אבל למה צריך? למה לכלוך בבית המקדש? אבל זה לכלוך היה, כן? אתה יודע, נשר הזה, נשרו הקליפות, נשר... למה צריך? מה, לחסוך את הספונג'ה? לא, זה בטבע, זה בטבע, הכל בא בטבע. זה כל כולו למעלה מהטבע, אבל כל כולו בא בטבע. אז זה מה שהוא אומר פה.
ועוד יש לומר שהגילוי וההתיישבות מבחינת בדת שלמעלה משתלשלות, הרי זה שלא על פי השתלשלות למעלה מטעם ודת. הלוא זה פילי פלאים, שיבוא מדרגה כזאת שהיא זרה לכל העסק הזה. הדרגה הזאת של עוני, הדרגה הזאת של עתיק, היא הרי זרה לכל העניין, היא בסוג של התכחשות לכל העניינים שלמטה ממנה, לכל הסדר השתלשלות. ושזה יבוא ויהיה מבוית בתוכו. אז זה למעלה מטעם ודעת כזה דבר. ולכן גם העבודה שעל ידי זה יומשך הגילוי לבחינת בדעת, הוא עניין עבודת התשובה, שעניין התשובה הוא עבודה שלמעלה מהשתלשלות בנפש האדם. בעצם זה, ופה אנחנו צריכים לראות, זה דבר שזה סוגריים, כן? דבר שזה סוגריים. דבר שני, אנחנו אמרנו כבר שזה צריך להיות על ידי קבלה סייל, נכון? ככה דיברנו. הנה, בקבלת עול. עכשיו, פתאום אנחנו מגלים עוד משהו, כן? מה, זה תשובה. כן? זה תשובה. ופה באמת זו נקודה שדורשת עיון קצת. כי אולי כל אחד נותן איזה אספקט אחר של הדבר. חיבוריות של הכי למטה עולה הכי למעלה. יכול להיות, כי עכשיו בואו נאמר, בכלל תשובה זה פילי פלאים. תשובה זה פילי פלאים. זה לא, סורי, פרדן מי, כן? יש במיימר כתוב. זה לא התנצלות של... כן, זה כמו, אני אומר ככה. התנצלות שנדרשה, התנצל בבקשה. יש במיימר וידוי תשובה, אז אומר הצמח צדק, הוא מסביר שם את כל הוא אומר, לא כן ציוונו השם יסבורך בריב רחמו, הנה תשובה שמשלמס כל הפגומים. מה זה ברוב רחמיו הזה? זה נראה כמו, אתה יודע, אתה מכיר הזמנה של פוילישרס, עם כזה, עם ברבור וברבורה, וכל ששון וכל שמחה, כל רינה וישוע בעולי צדיקים, ועוד אריה ואריה, ומין כזה עם עמודי שיש וזה. סיפורה של בית כנסת רגיל בכנען. כן. ותיבונו השם יסבורך ויסל בריב רחמה וכסודים ועצומים. מה פירוש? אם אתה היית, אחרי שהסברנו, מה נדרש מתשובה? נדרש מתשובה, יש לך נקובים בספירס, ויש לך המשוכש של אור אינסוף, מפלצת את הקליפות, עשית אותה מפלצות, וחסר לך אור אלוקי, ומושלמו הדבור דיימר, נגיד באמצע חתונה רוקדים, ואחד המחותנות הולכת עם נעל עקב גבוהה, ודורכת לאמא של הכלה על הרגל, ומפנצ'רת אותה. הוא אומר, אוי סליחה. אז הוא אומר, מה זה סליחה? מה זה סליחה? כאילו שפכת לי כוס יין לבן על סמלת כלה. את פינצ'רת לי את הרגל הנצחה 10 ניתוחים, וגם אני אצלה אחרי זה, ואת אומרת לי, סליחה ללה. כן, הקפדת, אמרת סליחה, וכופפת גם את הראש. מה זה סליחה? ציוונו השם יתברך בעבידת התשובה. מה? זה ברחמיו. כי זה משהו לשנות את הכל, להחזיר את השעון אחורה, לתקן. מה זה לתקן? תחבר שני עצמות, זה לא מתחבר לגמרי. ופה יש לך מצב כזה. במאמרים של שווה בצדוקה, אז הוא אומר, למה זה צדוקה? זה תשובה, שווה זה הרי תשובה. זה שהתשובה מחפרת את דקה מת השם, זה לא במשפט. זה כל המושג של תשובה, אנחנו לא, זה לא איזה סוג של מין חרטה של גנב שתפסו אותו. זה תנועה להגיע, להכניס את היד לאיזה מקום נעלה כזה, ולא להישאר משוגע אחרי זה גם כן. אין, זה נורא טבעי מה, לא הצלחת להפעיל את זה, יקותיאל? בסדר, אין דבר.
זה פשוט מאוד תשובה. אנחנו עוד מעט ניכנס, נתחיל ללמוד על אלול, נדבר קצת על העניין הזה, אבל תשובה זה פשוט מאוד להגיע למקום כזה שלמעלה מחטא, למעלה ממצווה, למעלה מכל דבר, להגיע למקום, ומי יגיע? אני, שאני אגיע לשם. שתשובה זה להשתגע. תשובה זה להשתגע, זה לבוא למקום כזה ש... ונשאר בהרגשה שלך דתי נגדי תמיד גם. כן, גם כן. גם זה עומד לו... כן, זה גם כזה... גם מרכיב בשפיות. זה גם כן, משל למה הדבר דומה. חשבתי שלמישהו שבשובבות נעורים הוא לקח בקבוק קטשופ והשפריץ אותו על הוונטילטור. ואחרי זה, אוי ויי, והוא מתחיל לנקות ולנקות עוד 5 שנים. הופ, הנה. שלמה קופצ'יק, אני אומר, היה חוזר, אתה יודע, הוא היה מדבר יותר בשקט מאליק פרידמן. כן. זה דבר ששמע מרב פולר, מה שכתוב, מה שהרמב"ם כותב רגע, ולמה אתה מדבר יותר בשקט מרב שלמה קופצ'יק? כן, לא, זאת אומרת, שהרמב"ם מסביר למה הייתה עבודת הקטורת, לעמעם את הריח של הקורבנות. נכון, ככה הרמב"ם אומר, כן. ספרי אחרי ה... כן, אז הוא אומר, מה זה ריח של קורבנות? הריח של העבירות שנשארו... הריח של העבירות. זה, כן. אני חושב, חנוך פעם אמר לי, הוא יכול לתקן שהם היו בקורסים, אז היו באבו כביר או איפשהו בנתיחה, אז עמד שם בקבוק ספרי של ריח, והם נתנו, אז הדוקטור אמר שזה מפריע לו הריח הזה. מפריע את הטבעיות של העניין. טוב, בואו... מעניין באותו עניין. אתה יודע, בוא נדע מה זה, כן? בואו לא נעשה מזה ריח ורדים, בואו. אבל בקטורת, כן, קטורת זה הלבונה, לא, מה זה? טוב, קדימה, הנה. אומר הרבה, ולכן גם העבודה שעל זה יומשך הגילוי מבחינת בדד, הוא עניין עבודת התשובה. שעניין התשובה הוא עבודה שלמעלה משתלשלות בנפש האדם. יש למעלה משתלשלות, למעלה משתלשלות בנפש האדם. למעלה משתלשלות זה שאני ממשיך משהו מלמעלה משתלשלות. אבל למעלה משתלשלות בנפש האדם זה ממני צריך לדרוש איזה משהו למעלה. אני צריך לדחוף את היד, איפשהו זה מין חפירה בתוך הנפש שלי להגיע למקום של התקשרות בלתי מוגבלת. זה לא יכול להיות סליחה ללה. זה לא יכול להיות, לא, זה גם מדרגה, הלוואי שגם זה יהיה. לפעמים אני בשביל לעשות תשובה, שאני אגיד סליחה, זה כבר גם כן הישג דתי. אבל בשביל להגיע לאמיתות עניין התשובה, אז צריך להגיע למעלה משתלשלות בנפש האדם, למקום הפנימי, לנקודה הזאת של הקשר העצמי שלי עם הקדוש ברוך הוא צריך להתגלות, וזה כתוב בספרים שזה יכול להיות. הרב אומר שכבר תשובה היא לא יש היום לכל אחד מישראל. כן, הרב אומר. נתן את זה ככה. הרב רואה, תראה, אתה יודע, הנה ימים באים, וברגע שהכל יתגלה, אנחנו פתאום, מה הרב אומר? אומר שם לגבי שכבר, שהגיע כבר עניין של חיטטו חרבותם לעתים, וכל הדברים האלה, ואתה רואה כמה מלחמות היה אחרי זה. אנחנו, יש שיחה של הרב בנוח טוב שינון בייס, ששם הרב מדבר על התשובה, זה שיחה, זה יום כיפר דיקי שיחה. בסוף השיחה הרב נעמד ואמר 7 פעמים השם הוא אלוקים, הכריז. ויש בזה סיפור, סיפר לי סלמן נוטיק על זה, משהו מאוד מעניין, אבל כי הרוז'ינר
כן, רבי סור מרוז'ין, זה היורצייט שלו, זה ג' חשן. והוא, הוא כתוב אצלו ככה, ששמחסתי זה ראש השונה, וזה ת, יש לו חשבון, וג' חשן זה יום כיפר. ויש מין שאם זה חל בשבת או משהו כזה, אז לובשים קיטל, אני לא זוכר את הפרטים בדיוק. בדולרים שלפני אותו שבת, שביום ראשון שלפני זה עבר מישהו במשהו שהוא כנראה שייך לבייס רוז'ין, לחסיד רוז'ין, אז הרב שאל אותו אם הוא נוהג מנהגי רוז'ין, ואחרי זה באותה שיחה, בשיחה של שבת, הרב דיבר שם שיחה, שכל כולה מה זה? עניין של תשובה. תשובה ותשובה ותשובה, והוא מסביר שם, אבל התשובה זה באופן כזה, התשובה של עכשיו זה תשובה של על חיצוניות, זה כבר החטא הוא חיצוני בלבד. זו תשובה מתוך שמחה, ואז בסוף השיחה הרב הכריז 7 פעמים השם הוא אלוקים. טוב, בואו נסיים פה, כן? ושיהיה יום טוב ונפלא ונעים, ויופכו לסוס ושמחו למיידים טייבים. תכף, מי הרגע כבר? מי הרגע? כל טוב.